הנה התערוכה שלנו, פה זה עירי, פה זה שלי, זה עבודה לקו אחד בלי להרים את הזהו. הנה זה מה שעשיתי פה, זה צבע בטבע. זה שלך? מה לא, זה של מי זה? אז זה של שלום, יפה. שלי זה? כל אלה. אה, שבא, יופי, יופי. של דורית, נהדר, יופי. אה, וזה של נילה, של מי אלה? של אסתר פנסטר. יופי. ושל מי זה? של מי זה? זה שלי. שלך? תגיד את השם שלך, של דור. וזה של אילנה. וזה של אילנה. איזה אילנה? אילנה דורון או אילנה השנייה? אילנה. צ'פובה. כן, שכחת את השם שלה. לא חשוב. ומי שמי זה? זה הבחור. הבחור? לא, זה של עדנה. זו עדנה אשתו וזה אהוד. אה, אהוד. אה, אוקיי. בעלה של עדנה. יפה מאוד. ושל מי זה? זה... אתה יודע של מי זה? של מי אלה? מה? של מי אלה? אני לא יודע שם, הפחורה...